הוא רואה בעשרה, דף פ, חסר, שומתו בעזרת השם, סוף שורה שמינית מלמעלה. גופי הזכרנו בשיעור הקודם, עומר שמואל, הנוטל כלי מן האומן לבקרוי לבדוק אם זה טוב עבורו, וננס ביודו לפני שהוא יחזוז זאת לבעלים, חייב, אפילו שהוא לא החליט סופית שהוא קונה את זה, הוא רק חשב בעצמו שאם זה י... י... יתאים לו, הוא ייקח את זה. אומרת כעת הגימורי, והנמי לאודי צדמי, שדמיו קצובים. אז הרשב"ם אומר, הבאך מוסיף ברשב"ם, או שפסק את דמיו, למשל היום שתלוי על זה מחירון, או שדמיו קצוצים, כולם יודעים גם מחיר שזה ריחיים של פלפלים, שאקלים קטנים, שכולם יודעים שזה עולה פרוטה. הרשב"ם מוסיף מהגימור בנדורים, שמדובר דווקא בדבר שיש לזה ביקוש רב. אז אין ענה למויכר בזה שהקונה קונה אצלו, יש לו מספיק למי למכור את זה. וללקח יש ענו. אז כיוון שיש לו הנאה לקנות כזה דבר שרבים קופצים עליו, אז הוא חייב באונסים. ושם בנדור מביא הרשב"ם, יש ברייסה כדברי שמואל. שם כתוב שאם אדם לקח איזה כלי להראות זאת בבית חמיב, שאם זה ימצא חן ביניהם הוא יקנה זאת עבורם, אם לא הוא יחזיר זאת. אז ננסו בהליך, אם בדרך הלוך זה נאנס מידו חייב, בחזור בדרך חזור פוטו, מפני שהוא כנויסוסוכור. יש לו דין של שוימוסוכור. אומר הרשב"ם: ונראה בעיני דלאו דף כנועססוכו. די אם כן, הוא לא חייב בו אינסים רק בנגד ועבדי. אלא לאו דווקא. כיוון שקצוץ דמה וזוויני חריף הוא דבר שיש עליו קופצים, אז הרשב"ם אומר או שהוא נחשב כלוי כלויקייר גמור בינתיים, עד שהוא יחזיר, או שהוא כמו שויל שכל הנועש שלו היא בוי. למעיס הרמב"ן ועוד מקשים. מה הרשב"ם רוצה? מה שמסיים את הברייסט נפני שהוא כנועססוכו זה עולה על הסייפי. שבחזור הפוטר מועסים קורק שמוסוכו בדרך חזור. והרי שבאמת, אז זה לא עולה על הנויססוכו, בריישי באמת חייב, כולוי כיח או שוייל. המרשו מתרץ שהרשב"ם סבר, שאם זה עולה רק על הסייפה, היה צריך להיות כתוב פוטר, מפני שאינו אלו כנויססוכו, מפני שהוא כנויססוכו, משמע שבא לפרש גם את החיוב של הריישי. לכן אמר הרשב"ם שלאו דווקא. מספר את הגימורי, ההוא גברה היה אדם דאו לבית אבכם. הוא נכנס אלי טליז, אגבה עטמא ביסרי, הוא הגביע ירך לקנותה, לראות אם שמנה היא, אם כחושה, אם תמצא חם בעיניו, הוא יקנה אותה. בעדי דקו אגבה, בשעה שהיא הייתה מוגבעת בידו, עושה פרשי הגיע פרש, מרממיניה, והוא חטף את הבשר מידו. עכשיו, ניתה, ניתה שאלה, מי חייב לשלם על הבשר? עושה לקמיד רב יימא, חייבי את האדם שהרים זאת לשלום את דמי, וענמילו דקייץ צדמי, כדינו של שמוע שהוא וחייב בוינסים. כיוון שמסתבר שאם זה ימצא חן בעיניו, הוא יקנה זאת לעצמו. וצריך לומר שמדובר בבשר שיש עליו קופצים, כמו שבין המגימור ובני דורים. עוד מעשה שהיה, ההוא גברי דאייסה קארה, הוא הביא דלויים לפום הרי, שם עיר. אוסו קול אלמה, היה לזה ביקוש רב, הגיעו כולם, שוקול קארה קארה, כל אחד לקח דלת, הוא התכוון לשלם. אבל נהיה שם בלגן, הוא לא ראה מי לקח, מי ישלם לו, אז הוא נלחץ, עומר לו הרי מוקדוש עם השמיים. אני מקדיש את כל הדילויים להקדש, מה הוא ירוויח, כעת תן לו לא את הדילויים ולא מה שלא ישלמו לו, אבל כך הוא עשה, הוא כעס. עושו לקמידי רב כהנא לשאול, עומר לו אמר לכל אלה שלקחו של את הדילויים, אין עודו מקדיש דוב השינו שלו כתוב כי יקדיש איש אז בייסוי, דבר ששייך לא יכול להקדיש, והאלו הדילויים כיוון שהיו קצוצים דמיהם, והיה לזה ביקוש, אז כל מי שלקח זכה בזה כשמואל, אז הוא לא יכול כבר להקדיש את זה. והעני מילודי קייצא דמיו, אבל לא הקיצא דמיו, ברשו סמורא יו קיימא, זה עדיין ברשות הבעלים, ושאפי רגדיש וההקדש חל. הרשב"ם הוסיף, לכאורה, לגבי גזלן למד המסכת בבקאמי, שגזלן שגזל, שניהם לא יכולים להקדיש את החפץ הגזול. הבעלים לא יכולים להקדיש, כיוון שזה לא ברשותו, זה ברשות הגזלן. הגזלן לא יכול להקדיש, כי זה לא שלו. אז לכאורה כאן זה לא ברשותו. אומר הרשב"ם, כאן הם לא לקחו את הדילויים כדי לגזול אותם. הם רצו לשלם, וכיוון שלא יקייצא דמיו, אז לא שמחה דעתם לקנות את זה, כיוון שייתכן שהוא יבקש מחיר מופרז, הם לא יסכימו. אז דעתם להחזיק את זה עד שיתברר המחיר, אבל לא רצו לקנות את זה, אז עדיין הם מחזיקים זאת עבור הבעלים, אז ההקדש חל, רק אם קייצא דמיו, אז כדינו של שמואל שנכנס לרשותם, וההקדש כבר לא חל. מביא הגימור ברייסט, תונה רבנון, אדם קונה פירות פעם אורץ, אז גזרו חזר שצריך לאסר זאת, דמי. טורמק דוילו לא, לא נחשדו המאורץ להפריש, אבל שאר הטרומס ומאיסס צריך להפריש. אז מה קורה? <אח> לוקח ירק מן השוק, הוא בא לשוק, הוא בורר לו ירק, הוא בירר והניח בצד, עדיין לא החליט איזה ירק הוא קונה. אפילו כל היום כולו הוא בורר ובורר, לא יקונו ולא נסחי במאיסו, יכול להחזיר את מה שהוא לקח, הוא עדיין לא התכוון לקנות את זה. הוא מתכוון רק לברור לעצמו יפה, הוא לא מצא, או שהוא מצא אחד והוא מחזיר את השאר, אין שום בעיה. אבל גומר בליבה לקנוסוי. אם הוא לקח איזה שהי והוא גמר בליבו לקנותו. קונו וניסחה את במאייסון. עכשיו אפילו שהוא מתחרט, להחזיר רוי בלי להסר להחזיר זאת לאמורץ, הוא מסכים לקבל את זה בחזרה. אי אפשר שכבר ניסחה את אין חוב או מועצים תחסיות, עוד דבר שאינו מתוק, אסור לו להחזיר לא מאוסר. ולאסר ואחר כך להחזיר אי אפשר שכבר מפחית סון בדומים. הוא מפחית מחבילת הירק את המאייסון שהוא מוריד. או אוקיי, כיצד מעס רוי וניסע דמי מאייסון. אז הרשב"א אומר, מאסרוי ללוי, הוא מוריד מייסרי שנותן ללוי, ונותן לו למוכר דמי מייסר, כמה שהוא הפריש את העשירית, ומחזיר את המותר בעין, כי זה כבר מעושה, הוא יכול להחזיר זאת. אבל דברי הרשב"א מאוד מוקשים, כי כמו שמבואה בכמה מקומות בש"ס, מייסריש, שנ... אין לזה קדושה, אבל הוא צעיר באמת להפריש מדמי, הוא לא צריך לתת ללוי, כי המועצים החבר לבוראי, ייתכן שהמורץ כן ייסר, אז במילא הוא יכול... לתת את המייסר עצמו שהוא הפריש גם בחזרה. לכן טויס מפרשים באופן אחר. טויס אומרים מייסרי שמייסרוני אינו מפחיתו, דבדמיים מאסרן ואין שלו, יכול להחזיר את זה גם למוכר. אלא מפחיתו באחד מהשניים במייסר שני, הנה שנים שהמייסר שני שחייב לאוכלו לא בירושלים, הוא לא יכול לתת את זה בחזרה למורד שהוא חשוד על כך. ובתרומס מייסר מעשירית שהוא מוריד ללוי הוא צריך להפריש מזה עשירית, לתת לכהן, לזה יש קדושה זה אסור לו להחזיר למוכר, אז את זה הוא נותן לו דמים ממקום זה. בקשה הגימורי, אוטו משום דמי דמגומא בליבוי ליקנו איסקונו וניסחי במאיסו". אפילו שקיץ אדמייו, יש שייר דינו של שמואל, הוא יכול עדיין להחזיר ולהיפתר. כי אפילו לפי שמואל הוא רק לוקח על תנאי, אבל ברגע שהוא מחזיר, אז התברר שהוא לא היה לוקח, אז למה לא יוכל להחזיר? הרשש מסביר, אפילו שהוא עשה משיחה או הגבוהה, כיוון שאולי אמר בפיו שרוצה לקנות זאת, הגומר בליבה זה לא מספיק, דבורם של בלב אינם דבורים, אז למה לא יוכל להחזיר? עומר רב ישי באמת אדם רגיל יכול להחזיר. הכוכה בירי שמיים מסקינן, כגוין רב ספרד, קיים בנפשו, קיים בעצמו את הפסוק ודויבר אמז בלבובוי. לא רק מה שהוא הוציא מפיו הוא קיים, אלא גם מה שהוא החליט בלב. אז ממילא, כיוון שהוא ירא שמיים כאן, כיוון שגמר בליבו לקנות את הירק הזה, הוא זכה במקח והוא נתחייב במכר, רק כשהוא מחזיר זאת, אז הוא כאילו חוזר ומוכר לו, ואסור למכור למורץ, לא מתוקן. מה היה המעשה ברב ספרי מביא הרשב"ם. רב ספרי קרא פעם קריאת שמע, והגיע אדם לקנות אצלו איזשהו עסק שהיה לו למכור. הוא אמר לו, אני רוצה לשלם לך קר וכך רב ספרי לא הגיב, הוא היה באמצע התפילה, באמצע קריאת שמע, אסור אפילו לרמז. זה שרצה לקנות חשב שלא מתאים למחיר, אז הוא העלה לו את המחיר. עדיין לא הגיב, וכך הוא העלה והעלה. כשרב ספר גמר את תפילתו, הוא אמר לו, אני לוקח ממך רק את הסכום הראשוני שהצעת, כי מיד באותו רגע שהצעת, גמרתי בליבי להקנותו בכך, אני לא רוצה לעלות, אתה טעית, חשבת שאני לא עונה לך, כיוון שאני לא רוצה למחיר המחיר הזה. גומר בליבו להקנותו בכך, אז הוא קיים ודוי ורמז בלבובוי. את טויסס מוסיפים, לכאורה, אם מדובר בירי שמיים, שגומר בליבו ליק אז איך הוא מחזיר? ראינו בברייסה שאם הוא רוצה הוא יכול להחזיר, הוא רק צריך להסר זאת קודם ולשלם לו את מאה עונה טויס ושמדובר שהוא מחזיר מדעס המויכה, מסכים, אז הוא כאילו מוכר לו את זה בחזרה. ונעבור למשנה הבאה, המשנה הזו עוסקת לגבי המידות הטרם הזירה, שלא ירמו במידות. אז הדבר הראשון שהמשנה עוסקת בו זה קינוח המידות. וכמו שנראה להלום במישנה, מדובר בלח, למשל אדם מוכר יין ושמן. יש לו כלי שמכיל מידה מסוימת, משל הין, הוא ממלא את הכלי הזה, וכך הוא מעביר מהכלי שהוא מודד בו לכלי של הקויינה. אז מדי פעם הוא צריך לקנח אותו, כי היין, השמן נדבק לדפנות הכלי, המקום מצטמצם. כי כעת שהוא ממלא אחרי שנדבק, אז הוא לא, לא ממלא הין שלם, אז מתי הוא צריך לקנח? אז נראה שלוש סוגי מוכרים. ולפי התנקמא ככל שמוכר יותר, נדבק יותר, והוא צריך לקנח יותר. לפי רבי שם גמליאל, להפך, כמו שכבר נראה. אומרת המשנה הסיטון, זה חמבני גדול, כמו שקוראים היום בעברית סיטונאי, מקנח מדוי סוב, איך עוד לשלוי שמיועים. הרשב"ם אומר, שלמה קוראים לו סיטון? כי בלשון יוונית, חיטים נקראים סיטון. מכיוון שהוא קונה הרבה חיטים ביחד, הוא נקרא סיטון, אמר שאומר שזה דו יחק, כי מדובר ב... מכירה של דברים מלכים. הוא בעל הבית שלא מוכר כל כך הרבה, מספיק ערך עוד שני מסור חוידש שיקנח כי לא נדבע כל כך הרבה. הרב יושב גם לאלוהימו חילוף הדבורים, בדיוק להפך. סיטו מספיק פעם אחת בשנה, כיוון שהוא מוכר תדיר אז המשקה לא נקרש, אין לו זמן מתי להידבק. מה שאם כי בעל הבית שבין מכרה למכירה הוא שוהה, אז נקרש המתייבש המשקה בתוכו. עכשיו סוג שלישי חנבוני. הוא לא סיטונאי, הוא לא בעל הבית, הוא מוכר יום יום, כל הזמן הוא מוכר. יותר תדיר מסיטונאי. מקנח מדוי סוף פעמיים בשבס, פעמיים בשבוע. אומרים רבו איסוף של הרשב"ם, שזה כשיטא סטנקאמה, שהוא סבו שככל שמוכר יותר, צריך לקנח יותר. זה לא מתאים עם דאס רב שם גמליאל. אבל הרשב"ם אומר ולא הנה יראה, קודם כל, אם כך הלכה לא כך. כי הרי יש כלל שהלוכק רב שם גמליאל היכן שהוא מוזכר במשנה. וגם רב שם גמליאל ממשיך ואומר, הבן דבור מהמורים, תמרות שהוא מסכים לשיעור הזה. טענה שלישית אומר הרשב"ם, אם הוא לא מסכים שיאמר שיעור אחר לקחם ווני. אלא אומר הרשב"ם, נירד, אפילו רב שם גמליאל מודה בחם ווני, אף על פי שמוכר תדיר, וכיוון שלמדנו להיל שאינו חייב להטיב ג' טיפין, אז נקרש בתוכו יותר. עד, <עד> כאן בכלי מדידה, כעת עוברים למאזניים, ששמים בצוות אחד על כף אחת מניחים את הבשר, את הדגים. מצד שני, מניחים משקולת. וממחם ישקלויסו פעם אחז בשבס. את אבני המשקל הוא צריך לקנח פעם בשבוע. ממחם זה לשון קינוח, כמו מוחה, ה' שם דימו מלכלפונים, שהקדוש ברוך הוא יקנח את הדמעות. כיוון שהאבנים נוגעים גם בבשר, בדגים, דברים נלכים, אז נדבק בהם קצת. אז הם נהיים כבדים יותר. למסבירים הראשונים אפילו שבעצם, ברגע שהם נהיים כבדים יותר, אז הלקוחס מרוויחים, אבל באותם משקולות הוא... הוא ישתמש גם לקנות סחורה מאחרים. אז הוא ישים את המשקל שיודעים שהוא ליטרה, ובעצם הוא שוקל קצת יותר מליטרה. אז יהיה כאן עוול, לכן הוא צריך לקנח זאת פעם בשבוע. הוא מקנח מאוזניים על כל משקול ומשקול. כל פעם שהוא שוקל, הוא צריך לקנח. במשקל עצמו, בכף, נדבק יותר, כי יש לזה בית קיבול. או רב שם שם גמליאר במדבר אמור עם כל הקינוכים שלמדנו עד כמה משנה בלח. אז עם אוזניים, למשל בשר, דגים, מה דיברנו במידות, יין, שמן, זה נדבק. אבל ביובש, פירות, כמון, פלפלים. אין עוד צורך, לא צריך לקנח, כי לא נדבק בהם כלום. ממשיכה המשנה, וחייב להכריע לו טפח. כשהוא שוקל במאזניים, אז הוא צריך להכריע לו טפח. שהבשר הוא ישקל יותר, משל, הוא שם אבן של ליטרה, בצד השני הוא שם בשר, אז לא שיהיה שווה בשווה, שאז לכאורה, אז הבשר שוקל ליטרה, אז הוא יעצור לא הוא יעצור רק שהכף שבה מונחת הבשר, היא תכריע טפח, יהיה טפח פער בין שתי הקפות. הגימורת תאמית שמדובר במקום שנהגו להכריע. הוא עדין אמר הרשבם, אם הוא שוקל עשרה ליטרות ביחד, הוא מכריע טפח כמו שנראה בגימורת. ואומר הרשבם, שנראה בעיניי שלפחות מליטרה, לא צריך אחרי הטפח, זה יותר מדי בשביל... דבר ששוקל פחות מליטרי. ממשיך העמישנה, או יהושעי כאלוי עין בעין, כמו שהגימורת אומר במקום שנוהגים לא להכריע, אלא לשקול עין בעין שווה בשווה. הרשע שאומר למה קוראים לזה עין בעין? שתי פירושים. או, כי אם שוקלים בשווה זה כמו שני עיניים של האדם, שהם אחד בקו ישר. או עין בעין שהוא מעיין היטב במשקל שיהיה שווה שווה, שווה בקו שווה. אז נויסלג לגירומין. או צריך להוסיף לו את ההכריע, הוא מוסיף לו. כמה הוא מוסיף, איך עוד לעשור בלח, ואיך עוד עשר ביובש, נראה בגימור מה הכוונה בדיוק. ממשיכה המשנה, מוקו עם שונה גולו לא מוד בדקו. למשל, מודדים כל קו בפני עצמו כלי שממלאים אותו קו. לא ימוד בגסו, לא ימוד בכלי של שיאה, ואז אם הוא בא לקנות אצלו שש קו, לא ימוד לו מידה אחת של שיאה, אלא שש פעמים קו. למה? כי כל פעם הוא ממלא קצת יותר. אז הוא יפסיד. וכך הוא ירוויח שש פעמים, וכך רק פעם אחת הוא מלא קצת יותר. אפילו במקום שנוהגים למחוק, כמו שנראה לאלון, אז לא יכול לקסות קרבה צמצום, הוא קצת מוסיף. בגס או להפך, אם הדרך למדוד בכלי של שיאה, לא ימדוד בדקו, הוא לא יכול לומר למויכר, אני רוצה לקנות שיאור, אבל אל תמדוד לי בשיאור, תמדוד לי שש פעמים בקו. כי המויכר מפסיד. כל פעם הוא צריך להוסיף קצת. ממשיכה המשנה, במקום שנוהגים למחוק, שהם מלאים את הכלי ומוחקים שיהיה מדויק, לא יגדויש, לתת גודש, לתת עוד. ליגדויש, לא ימחק. והגימור יתבער שאפילו שהם משתווים עם הכסף, מקום שנהגים למחוק, הוא רוצה לגדוש ולהוסיף לו כסף, או לגדוש, הוא מסכים למחוק והוא יוריד לו כסף, אסור, כמו שנראה בגימורים. אומרת הגימורים מינו הנמילה, מה המקור של משנתנו? אז הגימור מבינה שמביאים מקור לכך שצריך להכריע טפח. עומר יש לו כשדור מקור. אבן שלמו וצדק יהלוך אבן שלמו. מה זה וצדק מיותר? צדק משלחו ותן לו אפילו שמדדת עם אבן שלמה איפה שלמו, עדיין צריך להוסיף. צדק משלחו, איך הוא מוסיף? שהוא מכריע. כמו כן במידה צריך למדוד ברווח, לתת לו יותר על מידתו. שואל את הגיבור אי אוכל שזה דוי רייסא, אי מסייפא. מה ראינו מהמישנה אוי או שויק אלוהי עין בעין, נוייסא לו ירומין. ויה אחרי דוי רייסא, איך יהיו אוהב לעין בעין. זה אומר הרי שגזירה שכו סוב להכריע בשעת המשקל. אל אומרת הגימור, רי שבמוקם שנאגו. ויתמא דריש לוקיש אסייפה יתמא, או יושוי כאילו עין בעין, או יסלג גרומי, מנען המילה. עומר ריש לוקיש דו מקרו, וצדק צדק בשחור ותן לו. דומקו, דהיינו, אין גזירה שכו סוב להכריע בשעת המשקל. זה תלוי במנהג. אם המנהג הוא להכריע בשעת המשקל, או צריך להכריע טפח, זה אומרת המשנה. אם המנהג הוא עין בעין, אז צריך להוסיף, כי עיקר הפסוק בא לומר שצריך להוסיף על המשקל, או בשעת השקילה, או אחר כך. וכמה גי רומין, כמה זה התוספת? עומר רבה בבר לומר רב, איך עוד מאסורו בליטרה, בלח, לאסורו ליטרים. אז הרשב"ם מסביר, רב דייק זאת מהמישנה. מה כתוב במשנה? לא כתוב איך עוד מאסורו, איך עוד לאסורו. איך עוד, משקל אחד לאסורו, לכל אסורו ליטרים. איזה משקל? אז אי אפשר לומר שליטרי, כי אם כזה שוב אכול מעשורו? אז הכוונה שמשתמשים פעמיים במילה אסורו. אכול מאסורו אתה התעניק איצרון. זאת אומרת, עשירית מליטרי לכל עשרה ליטרים. זאת אומרת, אחד ממאה אחוז. וטויספס אומרים, למה לא נקטה המשנה פשוט, עוד ממאיו. אומר הטויספס וניר לרשבו מבעלי הטייספס. שאין חיוב להוסיף אלא כששוקל 10 ליטרים, פחות מכאן לא. והרמה מסביר שזה השיעור, אחוז, זה השיעור בעצם של הכרעת טפח. אז למדנו שבלח מוסיף אחוז אחד. מה כתוב בהמשך? איך עוד לעשור בלח, ואיך עוד לעשרים ביובש. הרשב"א מסביר, הלח נדבק בכלי. כשהוא מעביר מכלי המדידה, נשאר קצת בכלי, אפילו שהוא מטיף לשלוש טיפות, לכן הוא לא צריך בכלל להוסיף שלוש טיפות, לכן צריך להוסיף אחוז. ביבש הוא ממלא כלי, ואת הכל הוא מעביר לכלי הכהנה. אז המילא מספיק להוסיף לא פחות. אז כמה, איך עוד לעשרים ביובש? איבוילו, איך אקומה? איך מתכוון התנא? איך עוד מעשורו בלח לעשורו דלח, ואיך עוד מעשרים ביובש, לעשרים דיובש? אוי דילמה, איך עוד מעשורו לעשור לעשורו דלח, ולעשרים דיובש. דהיינו, כמו שפירשנו איך עוד לעשור בלח, הכוונה, שאיך עוד מידה אחת, של אמרנו שזה הכוונה לעשירית ליטרי לעשרה ליטרים. אז כך גם כאן, איכוד נעשר ביובש הכוונה מידה אחת לכל עשרים ליטרים של דברים יבשים. אבל אתה נקיצר מה זה האיכוד? אפשר לפרש זאת בשתי פירושים. אפשר לפרש, כמו שפירשנו לגבי לך, שהכוונה אחד מעשרה לעשרה, אז כך גם כאן, אחד לעשרים, לכל עשרים. לכל עשרים ליטרה, אחד מעשרים בליטרי זאת אומרת 1 חלקי 400 זה רבע אחוז. זאת אומרת, העשרים, מתן ה-20 משתמשים במילה 20 פעמיים. או שמא, איך עוד מהסורו עולה על שניהם? איך עוד מהסורו לעשורו בלח? וכמו כן, איך עוד מהסורו 20 ביובש. זאת אומרת, אחד מעשרה, זאת אומרת, עשירית מליטרה לכל עשרים ליטרי מיובש. זה אחד ממאתיים, חצי אחוז. זאת אומרת, הכוונה רבע אחוז או חצי אחוז. טייקו נשאר בספק. במייאקא תגמור את דברי הגודל על גודל העוול בזה שהוא מודד במידות לא נכונות. עומר רב לוי קושה עוינש עוינש של מידוס אם עושה בהן עוול, הוא לא מקיים את כל מה שהיינו במשנה, או שיש לו אבנים לא נכונות. יויסם עוינש של הרייס, אם הוא נכשל בהרייס, יותר קשה עוינש של מידוס. שזה נמר בו אין אל. וזה נמר בו אין אלה. ומאי משמדאי איל כושהו דכסיבס אילה יורץ לו לא כך את הקשים את הגיבורים. אז במילא בארייס כתוב רק אסא תועי ואיסו איל. במידות אז מוסיפים על האל גם ה׳ זאת אומרת להרבות ולהגדיל את הקישוי. שואלת את הגמור גם בארייס נאם הוא אכסיב אילה? גם כתוב הנוסח של אילה כל אשי אסם מכל אטוי ואיסו אילה ונכסו. עונה הגמורי אהולי מיעוט מינוס מקורס. הייתי חושב לולי המילה אלה שגם מי שנכשל עושה עוול במידות, אז הוא חייב קורס. לכם בא הפסוק ואומר, כל השיעסים וכל התויבוס הוא אלה, של הרייס שכתובות שם ונרחסו. אבל על מידות אין עונש קורס. אז הרשב"ם אומר, שאין הכוונה שלולא המילה אלה, הייתי דנק זרושווה, שכאן כתוב תויבוס, כאן כתוב כי תויבוס, אז יש, אז זה עונש קורס, או מקלבו חוימו, כמו שהגמורת אומר, שהרייס פחות חמוק, אפשר לשוב בתשובה. על מידס אי אפשר לשוב בתשובה יעשה, אז לכן יהיה קורס, לא. היא גזירו שווה, אדם לא דן גזירו שווה מעצמו. קל וחיימר אין שם לדין, אי אפשר ללמוד עונש של קורס מקל וחיימר. אלא מהמשמעות עצמה. כיוון שכתוב במידס כי תויבס השם אל לקחו, אז אם היה כתוב כל השעס, מכל התועבו ונכרסו, אז מה שנקרא תועבו ונכרסו? גם תועבו של מידס. לכן הפסוק בא ואומר מכל התועבו ואילו שפירטתי כאן, בארייס, אז יש ונכרסו. אבל תועבות אחרות שכתוב בתוירה, אין עליהן קורס. שואלת הגימור אם כך, שאמרנו שבארייס יש, יש קורס, במידס אין קורס, ולומר את פאיו, אז מה אתה אומר שגודל אוינשון של או של מידויס? לכאורה העונש של ארייס אותו חמור, יש לזה קורס, עונה הגימורת דה אוסום אפשר בתשובה. בארייס מועילה תשובה. אם הוא עשה תשובה מעל אל יעשה, כמו שכתוב שוב בוא נשאיבו ואירופו משובוי יסעיכם. וגם כתוב כל אחד הקריסה של אז הוא קיבל מלקות והוא שב בתשובה, הוא נפטר מהכורס. ואורכב במידות לא אפשר בתשובה. כי אם אדם גזל במידות, הוא לא יודע למי להשיב, הוא מכר להרבה לה אנשים. הוא לא יודע למי להשיב, והתשובה תלויה בהשבת הגזילה ואי שבסגזילה. אומר הרשבם, אפילו שכתוב שבאדם גזל את הרבים, יעשה בהם צורכי רבים, אין זה תשובה מעליה, כי הוא לא מחזיר לבעלים עצמם, אלא שבירור לעמותיו זה יותר טוב מכלום. התשובה מעליה עושה אין, אז זה הכושר. ואומר והוא מאבלי מבקושי גזל אדית שאדם גוזל עדיות חברו יותר מגזל גובה גוזל מההקדש. שזה איגדים חטא למעילה. וזה איגדים מילה לחטא. אז מביא כתוב בתור עם אדם מכחיש שהוא חייב לחברו כסף. נפש כיסך כיסכתו ומעל ומעל בהשם וכי חשבון מישואים. מיד בתחילת הגזל הפסוק הקורא לו חוי תם כפירי נפש כיסך אתו בהקדש כתוב כי שימו אל מעל וחוטא בשגוגו. הוא לא נקרא חוטא עד שהוא נהנה. שהוא מועל והוא נהנה, לא מספיק שהוא לקח. ואומר רב לוי, בואי וראי, שלא יקא מידס הקדוש ברוך הוא, מידס בוסו ודום. כיוון שהבאנו מרב לוי, מביאים עוד מרב לוי. הקדוש ברוך הוא, בעירך ישראל ב בעשרים ושתיים, וקיללו משמוינו הקדוש ברוך הוא רחמן, ברכתו מרובה מקיללתו. אדם, קיללתו מרובה מברכתו. היכן רואים? הקדוש ברוך הוא, הוא אמר את הקללות בפרשס בחוקו ישראל. כמו שגמור במגילה אומרת. מה אין כן הקללות בפרשא זבוי או כיסו זה מוישה רבינו אמר. עכשיו הפרשת בחוקויסאי הוא בירך ב-22 אותיות, וקילון משמויינה. ברוכו ב-22, מאים אים בחוקויסאי עד קמימיוס. הברכות מתחילות אים עם, עם א', ומסתיימות קמימיוס עם ת', כל 22 אותיות שבא' ב' לבד הכפולות. וקילון בשמויינה, מ-ו', מתחיל בו', אים בחוקויסאי תמוסו, עד ב-איז חוקויסאי גוָע לו נפשם, מ. מו ו עד מ' יש רק שמונה אותיות. ולמוישה רבנו להפך. ברכהן, בכיסו וואי בשמואנו, וקיללום בעשר ושתיים. ברכה משמואנו, מווי אם שמוי, עתיש מעד ולאוב דום, מוו לא עד מ שמונותיות, וקיללום בעשר ושתיים. מווי אם לא איש מעד ואין כהנה. מוו עד הסוף, מתחילים שוב מאלף עד ה', זה כל העשרים ושתיים עושיות. ונסיים בדבר טוב, המרשום מביא מהמדרש. שאפילו שמואשה רבנו לכאורה הוא קיללם בעשר ושתיים, אבל הן הפוכות, זה לא לפי הסרט מתחילים בו' ומסיימים בה', שאם זכיתם הרי אני הופך לכם קללות לברכות. Hey, מתי? כשתשמרו תוירוסי, הכל יהפוך לברכות. עד כאן דף פייכס.